פותח טלוויזיה? פותח טלוויזיה, עכשיו! הנה. עזר אליו. תן לו פריים. אנחנו נקדש אותך. חבל לך על הזמן איך אנחנו נקדש אותך טלוויזיה. קדשת מקודשת. חבל לך על הזמן. הללויה! אתה מבלבל אותי, אחי. מה אתה צריך את זה, ריבונו של עולם? אני מצטער שאני מתלהב, אם אני מתלהב מדי, תן לי תורי. שקוייך, אחי.